בכלל, כל הקונספט של תהום דיגיטלי, מפעל דיגיטלי ומעבר של המידע לאמצעים דיגיטלי, זה לשם העולם צועד. כל המפעל היום, כל הנתונים שלי עוברים להיות היום אונליין, דיגיטל, אם זה ניהול ביצועים, אם זה מצוינות תפעולית, אם זה פרויקטים ואם זה הנדסת תהליך. שמי אבנר קולנדר, אני היום ראש מחלקת הנדסת תהליך במפעל הברום פלואו של ICL ים המלח. מפעל מאוד מאתגר, מאוד מעניין, ולמעשה אנחנו היום מחפשים דרכים לייעל את השיטה, איך לעדכן תזרימים יותר מהר, איך לבצע סיורים יותר מהר, איך למצוא פערים יותר מהר, ואחד האתגרים הכי גדולים שלנו לשנים הקרובות. מאז שהתחלנו לעבוד למעשה פה עם הפרויקט של מטאבים, אנחנו רואים חיסכון בזמן ושיפור בעבודות התהליכים. יש פה איזשהו ממשק מולטי-דיסציפלינרי, גם מול ההחזקה, גם מול הפרויקטים, גם מול הנדסת תהליך של שיפור התזרימים, שיפור המידע שיש לנו, ובזכות הפרויקט עכשיו של מטאבים אני יכול לעשות להם תהליך מואץ של עדכון, שבמקום שיקח לי עכשיו חודשים או אפילו שנים, אני כבר מכניס אותם אוטומטית, שכולל את כל הידע הרלוונטי, נמצא בענן ונגיש לכל עובד ועובד. אנחנו רואים כבר סיורים וירטואליים שלא דורשים הגעה לשטח, כולל מהנדס שעובד מהבית, ואני כבר לא תלוי יותר בהגעה פיזית, לא של הקבלן, לא של המהנדס ולא של מנהל הפרויקט. השיפור כמהנדס תהליך הוא העובדה שהחומר נגיש לי בכל רגע נתון, בכל צורה, לא משנה מה אני רוצה לראות ובמה אני רוצה להתעסק. יש לי איזשהו מידע מיידי, נגיש. עבדתי עם הרבה מאוד מודלים שקראו של ניהול תזרימים ושל ניהול ארכיב טכני. עוד לא נתקלתי במערכת שהיא מצד אחד כל כך אינטואיטיבית ומצד שני מכילה כל כך הרבה מידע. היום מה שלא נמצא לי ממוחשב ומה שלא נמצא לי זמין בכל רגע נתון הופך ללא רלוונטי, ומי שלא יעבור לעידן הדיגיטלי פשוט יישאר מאחור ובסוף ייעלם. אנחנו במפעל הברום פלואו ובמיוחד במחלקת הנדסת תהליך מאוד שמחים על השיתוף פעולה עם מטאבים. אנחנו מרגישים שזה מה שיצעיד אותנו לצעד הבא בכל תהליכי המצוינות, בתהליכי הדיגיטציה ובתהליכי בכלל שיפור של הנדסת התהליך ואיך אנחנו רואים את המפעל בעתיד.